מה קורה חברים, אני גל שפירא ובערוץ הזה אנחנו מדברים על נדלן. אם נדלן מעניין אתכם, אל תשכחו לעשות מנוי לערוץ, כי אנחנו מוציאים סרטונים כל שבוע מלאים בתוכן וידע, ואתם לא תרצו לפספס. אז, בלי לבזבז זמן, בואו נעבור לרעיון. שלום לכל הצופים, היום אנחנו פה עם ליאור לוסטיג, איש עסקים, יזם טכנולוגיה ויזם נדלן. המנהל של חברת נדלן ולעניין, שהיא כמובן המנהלת של הפורום המפורסם נדלן ולעניין, השקעות נדלן בארצות הברית. מנוסף ליאור הבעלים של חברת מימון, מנטורינג והדרכות בהשקעות נדלן. ליאור, מה שלומך? אהלן, מה נשמע? היי גל, כיף להיות איתך פה. אני יודע שניסינו לתאם את זה הרבה זמן, אבל בסוף הצלחנו. כן, לקח לנו באמת הרבה זמן לתאם את זה, אתה מאוד עסוק. ביזי לייף. ממקור ראשון אני יכול להגיד, אז שוב תודה רבה, אני מאוד מעריך את זה שאתה מזמנך לעשות את זה. בכיף, שמח להיות פה. מעולה. אז ליאור, אם תוכל לספר לכל הצופים שלא מכירים אותך, למרות שיש לך נוכחות די גדולה ברשת, אבל בכל זאת, למי שלא מכיר אותך, בעצם איך התחלת ואיך הגעת למה שאתה עושה היום? אתה בעצם, יש לך פעילות מאוד ענפה, מכאילו השקעות בעצמך ומנטורים, והפורום שהוא פורום פעיל ביותר ומוכר מאוד. בשמחה, כן. כמו שאמרתי לך, שמע, זה השתלשלות מאוד מעניינת, איך דבר הוביל לדבר. אני יכול להגיד לך שדבר ראשון, הרקע שלי מאז ומתמיד, מגיל צעיר, היה גם טכנולוגיה וגם נדלן. גיל 8 כבר ישבתי ותכנתתי, ותמיד הייתי מול טכנולוגיה, קיבלתי את זה מסבא שלי, שהוא היה טכנולוג ותמיד קנה את הגאדג'טים הכי חדשים, אז את האהבה הזאת אני מאמין שקיבלתי ממנו, אני זוכר שאפילו בגיל 13 התחלתי לאסוף כתבות על נדלן, יש לי עדיין את הקלסר הזה אצל אמא שלי בישראל, השפעת הרכבת העתידית מתל אביב לראשון, והזמן שלוקח להגיע, אם אנשים יגורו בפריפריה, ראשון הייתה נחשבת פריפריה, אנשים לא קנו שם נדלן שאני הייתי ילד, וכל מיני כתבות כאלה. אני זוכר שבגיל 16 עוד היה טלפון חוגה, אתה זוכר את זה שרואים בסרטים? אז היה לנו טלפון אחד כזה בסלון על הקיר, ואני זוכר שהתקשרתי לאיזשהו גורם שמכרו קרקעות בבנימינה, בגיל 16. אז תמיד, מה שעניין אותי זה תחום של הטכנולוגיה, ביל גייטס וכאלה, להצליח, וידעתי שגם התחום של הנדלן, זה תחום שעוזר להרבה אנשים להגיע לרווחה כלכלית, אז מאז ומתמיד זה תחום שעניין אותי. עכשיו, אני בישראל עבדתי 9 שנים, עשיתי פרויקטים מאוד גדולים למשרד הביטחון בטכנולוגיה, חברה חיצונית שעשתה להם פה כל אתר יזכור, זה הכל, אני בניתי כל המערכות בבתי קברות שלוחצים, וזה אומר לך איפה להגיע. מצד אחד הרבה מאוד למידה וטכנולוגיה, במקביל בזמן העבודה שלי שם סיימתי 3 תארים במחשבים ובעסקים. כן, אני כיום מנהל במקביל לכל הפעילות שלי גם 2 חברות טכנולוגיות בניו יורק. אני אספר קצת איך הדברים התגלגלו. נדלן תמיד היה אהבה שלי במקביל לטכנולוגיה. לקח לי אבל זמן עד שבאמת קפצתי למים, כי כשאני נכנס למשהו אני לומד אותו לעומק ולא סתם, אתה יודע, הולך ומבצע עסקאות. אז במקביל לעבודה שלי בחברה הזאת שעשתה את הפרויקטים למשרד הביטחון, גם היה לי כמה סטארט-אפים שבוצעו במקביל, שאחד מהם הביא אותי לניו יורק, אני אספר על זה בהמשך. השתתפתי בשני קורסים שהם היו הקורסים הראשונים בישראל של נדלן. היום זה נראה שכל אחד מלמד נדלן. בזמנו היה, זה היה מכללת קשפלו בהרצליה. אני, המשרד שעבדתי היה בהרצליה פיתוח, וזה בלוק משם היה מכללת קשפלו.
היה אילן מיכאלי, שהיום הוא יזם מצליח, אז הוא רק התחיל, היה מורה מתחיל, ונדלן בג'ינס, מי שמכיר, חיים לוי, היה פשוט מורה שם, אוקיי, ואז הוא הוציא את הספר, ויש עליו המון כתבות. ואז אני זוכר שבקורס הזה, אחד היה נדלן מניב, ואחד היה עסקאות, לא קראו לזה פליפים, אבל עסקאות השבחה. זאת הכל היה בחיתולים. ואז היה לנו שם התחרות של מי מביא את המשכנתא הכי טובה. אז רצתי בכל הבנקים וזה, ואני זכיתי בתחרות הזאת, הבאתי את המשכנתא הכי טובה מבנק דיסקונט, וזכיתי בקורס נדלן חול. עכשיו, אז נדלן חול היה, לא היה ארצות הברית, היה רומניה. אנשים, עוד לא, אנשים לא השקיעו בארצות הברית. השוק עם ארצות הברית היה יחסית סגור, היה, אני לא זוכר בדיוק, אבל ביבי אז לא נתן להעביר כספים, וזה משהו שנפתח יותר מאוחר. אני מדבר על אזור 2006, שארצות הברית הייתה בשיאה, ואני זוכר שבא איזה חבר רחוק של אבא שלי ודוד שלי, שקנה בווגאס ב-2006, והוא ממש סיפר שהוא נוסע ברחוב, רואה בית, נכנס, קונה. זה היה את הבעלה הזאת לפני התפוצצות. כולם קנו. ואז ככה קצת התחילו לדבר על זה, זוכר אבא שלי ודוד שלי, אבל היה את הפחד הזה, לבוא ולהתחיל להיכנס לעסקאות. אז תוך כדי הקורס, ככה שיעור שלישי, התחלתי לנתח איפה אני רוצה להתחיל להשקיע. אז בדקתי אזורים מתפתחים, רמלה בזמנו וכולי, בסופו של דבר זיהיתי את בת ים. ושם קניתי באמת את העסקה הראשונה, שאני אספר קצת איך זה היה. במשך חצי שנה אני מסיים לעבוד בשעה 7, נוסע לבת ים עד שעה 12-1 בלילה, רואה כל יום 3-4 דירות, הכנסתי את זה לאקסל כאיש מחשבים, אנליסט, עד היום אני עושה את זה, יותר מ-100 דירות, עם 30 פרמטרים של IRR, חלוקת דירות, כי אז לחייני שם, ראש העיר, אפשר חלוקת דירות, כיווני אוויר וכו', ובאופן אוטומטי האקסל נתן לי אדום או ירוק. אוקיי, בסופו של דבר העסקה חיובית או שלילית, בשביל שאני אוכל להתמקד. ובניתי מערכות של התראות, ששלחו לי כל עסקה שיצא לשוק. וזה הגיע למצב שהייתי מתקשר לברוקרים שם, והייתי אומר להם, יצא פה נכס וזה, אמרו לי, מה פתאום זה? נכנסו למחשב, ראו את הנכס. זאת אומרת, קיבלתי המון הצעות עבודה, שלא חיפשתי הצעת עבודה אחרת, אבל במשרדים האלה, כי בחצי שנה הזאת הגעתי למצב שאני ידעתי על העסקאות יותר טוב מהם, כי קיבלתי ממש המון התראות, כל עסקה חדשה שיצאה לשוק, והיה לי חשוב בהתחלה להתמקד באיזה אזור בבת ים אני הולך להשקיע. אז הצלבתי מידע. זאת אומרת, לא סמכתי על הגוף הראשון שאמר לי מידע, הלכתי, הסתובבתי, שלטים, כל מה שלימדו אותנו גם בקורסים, לדבר עם האנשים ברחוב, להיכנס למקולת, לשאול תוכניות וכו'. בסוף הדבר התמקדתי... אולד סקול רציני. שמה? אולד סקול רציני. כן, ואני זוכר, יש לי חבר שגר ככה לטיילת בירקון, וכל פעם, לא כל פעם, אבל הרבה פעמים שחזרתי, כי אני גרתי בהרצליה, ונסעתי עד בת ים, ואחר כך עברתי דרכו, אז עליתי אליו ככה, לשתות ככה, ומשהו, אתה יודע, בערב ככה, אז הוא אומר לי, ליאור, מה אתה משוגע? כל יום אתה הולך, רואה 3-4 דירות, מה אתה מבזבז את הזמן שלך? זה, אתה יודע, ומלמדים אותך בקורס שם, לא, אתה יודע, ממש ככה, וזה הציל אותי, לא להקשיב לאנשים, אני לא מדבר דווקא לחבר, אבל נגיד, אמא שלי אמרה לי, אני גדלתי ברמת אביב, היא אמרה לי, היא חשובה מבחינתה שאני הולך לקנות דירה למגורים. אז היא אומרת לי, למה דווקא שם? בוא תקנה פה, בוא זה. אז אמרו לנו שם, כל האנשים שלא מבינים בנדלן יורידו אותך למטה, אתה צריך לדבר רק עם אנשים שמבינים בנדלן, שלא פוחדים לבצע את העסקה. ואני גם ידעתי, וזה קצת התחבר להמשך הסיפור, שהעסקה הראשונה שלי חייבת להיות מאוד מוצלחת, כי אם היא תהיה מאוד מוצלחת, היא תגרום להרבה מאוד עסקאות מוצלחות בהמשך, ואם היא תהיה מאוד לא מוצלחת, אז גם אני אפסיד כספים, וגם זה יגרום לי לפחד משתק בשביל להמשיך להתעסק בתחום. אז בגלל זה ראיתי הרבה מאוד עסקאות, ניתחתי את האזורים, בסופו של דבר התמקדתי על אזור ספציפית בצפון בת ים, קו שני לים,
ומצאתי שם דירה מזוג, שהאישה הייתה בהיריון חודש תשיעי, יודע, כמו שאומרים, by the book, למצוא מוכר לחוץ, הם כבר קנו דירה בחולון, והיו לחוצים לעזוב, והם פרסמו את זה, תבין את המחירים שהיו אז, 2007, ואנשים, ממש תפסתי את בת ים לפני הזינוק, אוקיי? ככה שנה לפני, 2007, לפני שהתחילו לעלות שם המחיר, 450 אלף שקל, לדירת שלושה חדרים, קו שני לים. אוקיי? וואו. תבין את המחירים. וואו. כן, תבין את המחירים. בקיצור, אני למדתי תוך כדי, הייתי צריך כל שיעור שלישי בקורס נדלן, אבל אני לא מחכה, ישר נכנסתי, תקתק את הדברים, עם הזמן כבר ראיתי יותר ויותר דירות, חצי שנה וכו', התמקדתי על הדירה הזאת. עכשיו בארץ, אני לא יודע מה נהוג, אני כבר 10 שנים לא גר בארץ, אבל אני זוכר אז היה בדק בית, אבל אף אחד לא ממש השתמש בזה, וזה לא כמו בארצות הברית שאתה בא ומביא אינספקשן, שאתה מביא בדיקה. הלכתי ומצאתי, לא יודע אפילו איך הגעתי אליו, איזשהו מהנדס בדימוס מהטכניון, איזה בן אדם זקן, שילמתי לו 500 שקלים, שיבוא ויעשה לי בדיקה של הדירה, במטרה להוריד את המחיר במסע ומתן. אז היה איזה חור בתקרה, עמודים כאלה שלמטה שמתקלסים וכו', הורדתי 50 אלף שקל במחיר. סגרתי את הדירה ב-400 אלף שקלים. כן. עכשיו, בגלל זה אמרתי לך, סיפורים מעניינים, כי כל דבר שעשיתי, כל עסקה, חשבתי מחוץ לקופסה, וגם מי שמכיר אותי מהפורום, כל הרעיונות וכל הדברים שנדבר עליהם, הדברים שאנחנו עושים, זה הכל לשרת את הקהילה, אבל לחשוב לגמרי מחוץ לקופסה. כאילו, להיות כמו כולם, אותי זה משעמם, אוקיי? זאת אומרת, אם אני יכול להוסיף איזשהו טוויסט, איזשהו משהו שהוא מעבר לסטנדרט, לייצר משהו שכבר קיים, לא מעניין. כן. אז לבוא סתם לקנות דירה. זה היתרון התחרותי. אתה יודע שהכל בביזנס זה היתרון התחרותי. לא להיות ב... אתה יודע, באוקיינוס האדום מלא בדם, אלא למצוא את האוקיינוס הכחול. לגמרי, אהבתי. כן. כן, אז לחלוטין, נדבר סתם דוגמה על החברת מימון וכולי, איך אנחנו שונים מהשאר. כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לעשות שונה. אז נחזור לסיפור של העסקה הראשונה הזאת. עכשיו, מה שאני ראיתי עם הזמן שבדקתי נכסים, בדקתי אז בגבעתיים וכולי, שהיה קונסי נכסים שאתה הולך אליהם, ובסופו של דבר המחיר יותר גבוה ממחיר השוק. אוקיי? כי כולם מנסים לתפוס את הנכס הזה מהכונס נכסים, באים מי שלא מכיר, אתה בא לאורך דין, יושבים איזה 30 איש במעגל, והמחיר קופץ ב-5,000 שקלים. מתחיל ב-50 אלף, מסיים ב... מתחיל ב... לא יודע, 400 אלף, מסיים ב-500. כי זה פשוט קופץ. כולם אפילו לא מבינים למה, אבל כולם רוצים את הדירה המצוקמקת הזאת, שיכלו בסוף לקנות אותה ביותר זול במחיר שוק. כן. אז אני עליתי על הטרנד הזה, אז שקניתי את הדירה, ואז אני אמרתי, כבר היה לי סוחרים, הכנסתי סוחרים שם והכל, וגם למדתי בקורס שלכל נכס יש מחיר בוננזה. מה זה מחיר בוננזה? אני סתם דוגמה, גר עכשיו בניו יורק בבית של חצי מיליון דולר, בא אליי מישהו, דופק לי בדלת, אומר לי, שמע, קח מיליון דולר, שהנכסים באזור שווים חצי מיליון, נירית, אשתי, מי שגם מכיר מנהלת בפורום, יאללה, אורזים. לא משנה, לא משנה מה, לא, אתה יודע, כמה אתה קשור לגדר החדשה, או לצבע שצבעת את הבית, או לאזור וזה, חצי מיליון דולר רווח, יאללה, היינו פה. לוקחים את הכסף, קונים בית אחר. אז גם שמה, אמרתי, לא מחפש למכור, אבל במחיר הנכון, מחיר בוננזה, אני מוכר. תוך כדי שקניתי, המחירים התחילו לעלות, והמחיר שוק של הדירה היה באזור ה-600 אלף. קניתי ב-400, קניתי מתחת למחיר שוק, עם אותו אינספקטור שהמצאתי שבא, והמחיר כבר עלה לאזור ה-600. עכשיו מה? אמרתי, אני רוצה למכור את הדירה הזאת כמו כונס נכסים. מצאתי עורך דין שהסכים במקום 1% לקחת 3%, ואמרתי לו, שמע, אני הולך לפרסם את הדירה הזאת במכרז, שאף אחד לא עשה את זה, עד היום לא נראה לי מישהו עושה את זה, אני הולך לפרסם את הדירה הזאת במכרז, וככה אני הולך למכור אותה. עכשיו, מה עשיתי? עשיתי שווינג אחד לדירה. פעם אחת נתתי לראות את הדירה.
הסתובבתי בלילה בבת ים, תליתי שלטים, המחיר שוק היה 600, פרסמתי אותה ב-550, פחות ממחיר שוק, וזה היה קו שני לים, ורואים ככה בין התריסים חריץ כזה של, של ים, פרסמתי דירה נוף לים, 550 אלף. דחפתי את זה מתחת לכל המשרדים של הברוקרים של הזה, דירות. תליתי, קיבלתי שתי כנסות בבת ים על זה שתליתי את השלט, אסור לתלות על שלטים בבת ים. זוכר, קיבלתי 80 שקלים פעמיים על זה שתליתי שלט על עמוד, אבל יצרתי בז, לא היה מישהו בבת ים שלא הכיר את הדירה שלי. עשיתי פעם אחת, אוקיי? לא הראיתי אותה כל הזמן, פעם אחת, פוצצתי את הדירה באיזה 50-60 איש, אוקיי? לכולם אמרתי, אתם רוצים את הדירה הזאת? היא נמכרת דרך העורך דין, אוקיי? הגיעו להתמחרות איזה 50-60 איש, ישבו במעגל, המחיר התחיל ב-550, עלה 570, 580, 590, 600, שזה כבר היה מחיר שוק, המשיך לעלות 610, 620, זה, הגיע ל-650, אמרתי וואלה, אוקיי, הרווחתי מהתרגיל הזה 50 אלף שקל, פתאום היה אחד, מספיק חסך הכל קונה אחד, אחד ששם 800 אלף שקל, אתה מבין? קניתי ב-400, 7 חודשים, מחרתי ב-800, עכשיו אחרי שהוא חתם, שאלתי אותו, תגיד, מה, למה אתה קונה ב-800? כאילו, יקר, אחרי שכבר חתום והוא שם את ה-down payment. מה הסיפור שלו? בן אדם בוגר, התחתן עם איזה מישהי עשירה, מפוצצת בכסף, אתה יודע, בגלל זה למדתי, אתה יודע, אל תיכנס לסיבה של הצד השני, ותמיד מספיק לך קונה אחד, אתה בשביל למכור ברווח, מספיק שיש לך קונה אחד, אתה לא צריך לחפש מיליון, מספיק שבן אדם אחד יהיה מוכן לשלם את ה-800 אלף הזה. עכשיו הוא התחתן עם מישהי עשירה, והתפקיד שלו במערכת יחסים הזאת, למצוא דירות, לחלק אותם, וזהו. בדיעבד הוא עושה עסקה טובה, כי היום הדירה הזאת היא בבת ים, בטח 1-2, 1-3, אז בדיעבד, 10 שנים אחרי זה, או 13 שנים אחרי זה, הוא בסדר. אבל גם את הדירה הזאת, היה בזמנו תוכנית בישראל שנקרא EMI, שהייתי, יכולת לשים 5%, זאת אומרת, סך הכל 5% פלוס עלויות סגירה, לקנות את הדירה הזאת ב-400 אלף, שמתי 20-30 אלף שקל. כן. אז 20-30 אלף שקל, וקיבלתי צ'ק של 400 אלף שקל רווח, תוך 7 חודשים, אני לא יודע באחוזים, אבל משהו כמו 1,300% משהו, רווח. כן. לא, לא נורמלי. בתורה. כן. לא סביר. כן. גם אין מימון כזה בישראל היום. אבל יור. כן, כן, לא, לא, לא קיים. ברשותך, כן. אז בעצם התחלת את דרכך כאילו בהשבחות, בבת ים, ואיך משם הגעת ללעבור לארצות הברית, ואז גם, אתה יודע, התחלת הרבה פעילויות, כאילו, כן. המשכת את הפעילות של חברת הטכנולוגיה שלך, ופתחת עוד חברות בארצות הברית, איך המעבר הזה קרה, ובעצם איך התרחבת לכל כך הרבה פעילות ענפה, כאילו, ומגוונת גם, לא רק... אז אוקיי, אז את הרווח הזה מהעסקה הזאת, אוקיי, ששמתי 20, נהיה 400, long story short, נקצר, אחר כך נכנסתי לעוד איזה מכרז שמצאתי של קבלן שפשט את הרגל בנתניה, עם 6 דירות, 4 פנטאוזים, גייסתי קבוצה מתוך הקורס שלי של 6, הלכנו והתמחרנו על זה, ראיתי שנתניה כבר יקר, רציתי בים, התקדמתי לאולגה בחדרה, קניתי שם דירות ב-300 אלף שקל לדירה, גם כן עם משכנתה, עם זה, שהיום הם שוות 1.2, ואז משם הוצאתי את הכסף, והכרתי את נירית, אשתי, אחרי 9 שנים במשרד הביטחון, ואמרתי לה, שמי, אנחנו לא, אני כבר רגל בחוץ, אני חיפשתי איזושהי הרפתקה מעבר לים, בתחילה חשבנו טיול וזה, ואז קיבלתי מספר הצעות עבודה בלונדון, בסינגפור, בטכנולוגיה, בתחום שלי, וזה, ואז קיבלתי הצעה בקוזומל, באי קריבי, עברנו לשם, ואני אמרתי, וואלה, אני חי פה עד סוף החיים, אי קריבי, מדהים. עברנו לשם, נירית נכנסה להיריון, ואז
אמרנו מה, זה, ואז זה קצת לא התאים כל כך לגור באי עם תינוק, ואז אמרנו, אוקיי, מה, זהו, מסיימים את ההרפתקה, חוזרים לישראל, בדקנו את האופציות, וקיבלתי הצעת עבודה, היה סטארט-אפ שהתחלתי אותו בישראל עם 40 עובדים, העברתי את הסטארט-אפ הזה לניו יורק למעשה, ואז התחלתי לעבוד בניו יורק, פתחנו, הבאתי משקיעים, פתחנו משרד בשדרה החמישית, והסטארט-אפ הזה דרך אגב היה שילוב, עוד לפני שאנשים מכרו באמזון, זה היה שילוב, זה משהו שאני פיתחתי, של eBay ופייסבוק ביחד, גם ל-B2B, B2C, זאת אומרת גם לחברות וגם לזה, היו לי שם 6 מתכנתים, לקחנו משרד על השדרה החמישית, מעל האיטלי, מי שמכיר, פלט איירון, ממש שם, מתכנתים, גייסנו כספים. עכשיו, אני בתור בעלים של החברה וגם המנהל הטכנולוגי, לקחתי ממש סכומים מזעריים. אז תוך כדי, הייתי צריך להתפרנס במקביל, אז הלכתי לאהבה השנייה שלי, כל החיים שלי זה שתי אהבות, טכנולוגיה, גם בפורום מי שרואה, זה טכנולוגיה ונדלן. אז במקביל לטכנולוגיה, ששם דרך אגב גם מכרנו נכסים, זה היה לנו 2 מיליון מוצרים במערכת הזאת, וגם הם נכסי נדלן, עבדתי בתור ברוקר בארצות הברית במשך 3 שנים. רגע, בהתחלה בזמן, ממש... אני אבין את רצף. בזמן אני... הסטארט-אפ. בעצם כן. הקמת חברה לבד, כאילו סטארט-אפ לבד, גייסת עליו כספים, העברת אותו מישראל לארצות הברית, בזמן שאתה בכלל לא חי בארצות הברית עדיין, כן. ושהחלטת בעצם לצאת מהאי עם הילד הראשון, אז עברת בעצם לניו יורק, להמשיך להקים את הסטארט-אפ הזה, ותוך כדי גם טיווחת נדלן. תוך כדי עבדתי גם במשרד נדלן, כי הייתי צריך להתפרנס, כי שם לקחתי משכורת ממש מינימלית, כי אתה יודע, סטארט-אפ. אז במקביל, עבדתי באהבה הראשונה, השנייה, לא יודע איך לקרוא לזה, אתה יודע, זה שתי אהבות זהות, של הנדלן והטכנולוגיה. כן, אז בהתחלה, לא כל כך הכירו אותי במשרד נדלן, נתנו לי ללכת להביא עסקאות. אז ממש הלכתי בשטח, הבאתי עסקאות, הבאתי כל מיני ספקים, מי שיודע מה זה, בנכס ששווה 500, הבאתי אותו ב-200, זה מה שעושים היום פליפים למעשה, שקונים, משפצים וכולי, עסקאות מעולות, אבל שילבתי גם שם טכנולוגיה. אז עם הזמן ראו שאני הרבה יותר אפקטיבי בצד הטכנולוגי, מול מחשב, אז מה שעשיתי, שם בניתי מערכת שלמעשה פרסמה בקרגליסט, אז היה רק קרגליסט, כל 3 שעות הקפיצה, למשל פרסמתי איזשהו נכס למכירה, היו אז, אני מדבר על 2010, 2011, מלא שורצלים, מלא נכסים שמהבנק. מלא. וניסינו למכור אותם. אז ניסיתי לעבוד, אני תמיד מנסה לעבוד כמה שיותר יעיל, וכמה שיותר, כמו שאמרתי, לחשוב מחוץ לקופסה. אז ראיתי שאם אני בא ומפרסם נכס כזה, ובא אליי פה לקוח, שם לקוח, אני... הלקוח בא, רואה את הנכס, איבדתי את הלקוח. אז מה שעשיתי, בניתי מערכת טכנולוגית, שהקפיצה באופן אוטומטי כל 3 שעות את הפרסום של הנכס בקרגליסט, כי מה שקורה, כל פעם שאתה מקפיץ, הוא מגיע לטופ. כן. ואת כל האנשים האלה, במקום לדבר איתם, הפניתי, בניתי אתר, אוקיי, כבר אז 2010, אז שילבתי את הטכנולוגיה, בניתי אתר עם רשימות תפוצה לפי נושאים. סינגל, מולטי, יחידה 1, 2, 3, 4, אזורים בקווינס וברוקלין, כל האזורים, מה שאתה בוחר, וככה בניתי רשימה של בערך 5,000 מתעניינים, תוך כמה חודשים, אוקיי? לא איבדתי אף בן אדם. ואז אני זוכר, הבעלים של המשרד עשה תחרות בין העובדים, מי מביא בחודש מסוים, מי שמביא בחודש מסוים הכי הרבה לקוחות, זוכה בחופשה לאיפה שהוא רוצה בארצות הברית. מלון, טיסה, הכל. עכשיו, הממוצע היה 12-13 לקוחות לנכס, לסוכן. השתמשתי במערכת הזאת, הדלת לא הפסיקה לעבוד. הבאתי 62 איש
בחודש על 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 זה פשוט טק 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 כל הזמן אנשים היו בשוק, אתה מבין? כי היה לי באגר של 5,000 איש. כל נכס כזה בניתי אתר עם פירוט על הנכס, ניתוח, הכל, ובום, הפגזתי את זה ל-5,000 איש ברשימת תפוצה, מכרתי אותו תוך יומיים, כל נכס כזה נמכר ביומיים, וזכיתי בחופשה. אז אני זוכר שהבת שלי, שהיום היא בת 10, אז היא הייתה בת חצי שנה, בחרנו דיסני, היה לנו, אתה יודע, רק היינו חדשים בארצות הברית, חצי שנה, אתה בא עם כל הזה, פתאום ללכת לדיסני, אורלנדו, זה היה, יש לנו תמונות של ה... ולילדה בת חצי שנה מסתובבת על ה... היינו שם ב... לא יודע, כל הזה. הכל על חשבון, על חשבון המעסיק, טיסה, מלון, הכל. אז... על חשבון המעסיק לא תטוס לקליפורניה, אתה טס מניו יורק לאורלנדו. שמע, שאתה בא לארצות הברית, וכל הח... אתה יודע, אתה חולם על... מה אתה יודע בארצות הברית? דיסני, אתה יודע. אז זה היה החלום. מאז היינו כבר עוד איזה 4-5 פעמים, אבל אתה יודע, אז זה היה כאילו החלום. בקיצור, עכשיו שמע, גם אז אני רציתי כבר להיכנס לעסקאות נדלן, אבל עדיין עבדתי על הניירת שלי, על הגרין קארד וכולי, לא היה לי קרדיט. זה לא כמו היום נגיד בחברת מימון שלנו, אנחנו עושים הלוואות למשקיעים זרים וכולי, אז לא היה קיים מהדברים האלה. בטח שלא במשבר של 2010-2011, הבנקים בכלל לא נתנו מימון. אחד מהמשקיעים שלי בחברת סטארט-אפ השקיע בפילדלפיה, אוקיי? עכשיו, אני באופן כללי, מנהטן כבר התחילה, היה לה ירידה של 15% וכבר ראיתי שהיא חוזרת לעצמה מהר מאוד. היה בערים הגדולות, הירידה לא הייתה כזאת משמעותית, מנהטן, קליפורניה וכו'. ירדה קצת ועלתה, אז אני כיוונתי למעגל השני. אוקיי, לא רציתי להיכנס לאזורים כמו אוהיו, דיטרויט, אפילו ג'קסונוויל שעכשיו כולם שם קונים, כי האזורים האלה לרוב שיש משברים, זה לא שאין לי שם נכסים, אני עוד מעט אגיע לזה, אבל כמה שהם יורדים מהר, עולים מהר. העדפתי להיכנס במיוחד, שמע, היום כבר אין ברירה להיכנס, היום משקיעים מגיעים לכל האזורים, דיטרויט, לא משנה מה, מגיעים לכל מקום, כי כבר הכל כל כך מנופח, אז מגיעים לכל אזור. אבל תחשוב סתם, כמו שוק המניות, שהכל בזול, 2010. יש לך אפל, אמזון וזה, למה אתה צריך ללכת ל, לא יודע, לזה חברה קטנה? זה, כן. אתה יכול לקנות את הכל בזול. אז מנתן עדיין, לא היה לי מספיק כסף עם העסקאות שעשיתי בארץ, מה שאמרתי, העסקאות שעשיתי שם, והוצאתי את הכספים. אז אותו חבר הלך ובדק בפילדלפיה ב-2013, והוא קנה 22 נכסים, אבל הוא קנה נכסים מאוד זולים, 5,000, 10,000 דולר. זה לא שבפילדלפיה אין שכונות שהן מתומחרות כמו דיטרויט. בחלוטין, כן. אז הוא באמת קנה, אני, האג'נדה שלי הייתה, כמו שבארץ שבדקתי הכל, האג'נדה שלי, אתה יודע, כל אחד עם האג'נדה שלו. האג'נדה שלי, אני מעדיף ללכת על נכסים באזור טוב יותר, עם פוטנציאל השבחה יותר גדול. אז הנכסים שאני כיוונתי אליהם, היו בזמנו 50-60 אלף, היום הנכסים האלה 200 אלף, אוקיי? הוא קנה נכסים של 5,000-10,000, שהוא פשוט נפטר מכל הפורטפוליו שלו, שנה אחרי זה, כי הוא פשוט לא קיבל שכירות משום דבר. הוא קנה באזורים שצריך להיכנס עם שטגן, אתה יודע. כן, גורזן. אתה יודע, כן. תשמע, אם הוא היה מחזיק את זה עד היום, 6 שנים קדימה, אז חלקם כמובן עלה בטירוף, אבל הוא קנה את הנכסים באזורים כאלה, שהוא לא יכל בכלל לקבל תזרים בשביל להחזיק את הנכסים, אז הוא פשוט מכר את הכל בעלות או בהפסד. כן. אז ככה אני התחלתי להתגלגל. תחשוב, מאותו עסקה של ה-20-30 אלף שקל בישראל, גלגלתי, הוצאתי אחר כך את הנכסים ש... בחדרה, באולגה, בנתניה, הוצאתי, ואז הנכסים האלה בפילדלפיה, ולקפוץ קדימה, זה 2013, עשיתי עוד עסקאות בדרך, 2017, הנכסים שם עלו פי 4, עוד פעם, אתה יודע, מי שמכיר בפורום שלנו, BRRR, אתה יודע, buy, rehab, refinance, repeat,
Refinance, repeat. Buy, rent, כן. אז ממש ככה, עוד לפני שבכלל ידעתי מה זה, אתה יודע, עוד לפני שהמציאו את הביטוי הזה. לפני ניגר פוקט, לפני שזה, כן, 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 אז אתה יודע, אז הוצאתי את הכספים משם, ואז קניתי באמת, אתה יודע, בפלורידה, נכסים באזור ה-70-80, 2017, היום הם שווים גם כן באזור ה-170-180, אז עכשיו עוד פעם את אותו תהליך, אתה יודע, להוציא, וככה להתגלגל, וזה בהשקעות הפרטיות שלי. שאני אבין משהו, ליאור, בזמן הזה שאתה משקיע בכל הנכסים האלה, אתה מחפש לקנות אותם כסוג של כאילו buy and hold, וגם מעבר, תקן אותי אם אני טועה, כן? וגם מעבר לזה, אין לך פייננסינג, כי אתה גם לא אזרח אמריקאי, וגם בכללי, גם אפילו לאזרחים אמריקאים באותה תקופה היה קשה לקחת מימון. אוקיי, אז דבר ראשון, הנכסים ב-2013 זה עדיין בלי מימון. מ-2015 אני כבר גרין קארד, ברגע שיכולתי לעשות מימון, כל הנכסים שנקנו במזומן, להוציא את הכסף. אני לא מאמין בלהשאיר כסף בנכסים, כי היום השוק למעלה, כי אקוויטי זה משהו שנעלם. אוקיי, יש לך עכשיו 100,000 בתוך נכס, מחר יכול להיות אפס, כי השוק מתהפך. אוקיי? אין שום סיבה לבוא ולהשאיר את הכסף, בגלל זה גם לקוחות שלנו במימון, לפעמים אתה יודע, מסתכלים על הריבית וזה, חשוב לחשוב שאותם אלה שקנו נכסים בזול והמחיר עלה, שום דבר לא מבטיח שהמחיר הזה יישאר כמו שהוא או ימשיך לעלות, כי שוק הנדלן, אנשים שוכחים, הוא בסייקלים, אוקיי? למעלה למטה, למעלה למטה, הכיוון הכללי למעלה, אבל לחלוטין אזורים שעלו בלי הבחנה, רואים את זה גם בשוק המניות, בביטקוין, לא משנה מה, כל מה שהוא עולה בלי הבחנה, בסופו של דבר מתאזן, וגם יש השלכות, יש ברבור שחור, או הקורונה וכולי, שדברים קורים, ואתה לא יודע, תמיד יש חוסר ודאות, שאתה לא יודע לאיפה השווקים יגיעו, אז אני מבחינתי, כל כסף שיש בנכסים, להוציא. עכשיו דרך אגב, אני הולך לעשות מימון נוסף, כי מ-2017, עלה עוד יותר, אז הריביות ירדו. אז עוד פעם לעשות מימון, אתה יודע, מימון ריפייננס כפול. עכשיו זה הריפייננס, הזמן הכי טוב שיש, שקיים לריפייננס, חד משמעית. לחלוטין, כן. אז הכסף הזה עבר לנכסים הבאים, וככה זה. עכשיו אני יכול לספר לך, אתה יודע, העסקה האחרונה, עסקה שעשינו, אנחנו עושים גם עסקאות של בניינים, מי שלא ראה, עשינו כנסים בישראל של הפורום, הרציתי שם על בניינים, על מולטי פמילי, אפשר לחפש ביוטיוב ליאור לוסטיג, יש הרצאה שאנשים ממש ממש אוהבים ורואים אותה, הרצאה של בערך שעתיים על איך אני מנתח עסקאות, אני אומר שם, זה הדרך שלי. אוקיי, אז אני באזורים שאני בוחן, אני בדיוק כמו שעשיתי בעסקה הראשונה שלי, בוחן, מכיר את כל הבניינים באזור, עם איזה 60 פרמטרים, הגדלתי מ-30 פרמטרים ל-60, חיפוי הבניין, תמהיל הדירות, הכל, ואז אני רואה, אני מכיר את כל השוק, ככה אני עובד, יש כאלה שעושים מדגמית, יש כאלה שלא בודקים בכלל, ותחושת בטן, אצלי לא עובד תחושת בטן, אצלי, אני אנליסט במקצועי, אני בודק את כל השוק, מכיר את כל השוק, ואז ברגע שמגיע עסקה חדשה, אני ישר יכול להשוות אותה, לשאר השוק ולדעת באופן מיידי כמעט, אם זה עסקה טובה או לא, אם להתקדם או לא. אני לא צריך להתמעט בכלל, כי אני כבר מכיר את כל מה שהולך בשוק. כן, אז ליאור, בעצם מהפעילות הזאת, אתה יודע, אחרי שעברת מלהיות ברוקר בעצם, להיות אינבסטור בעצמך, אני מניח שבזמן הזה המשכת גם להיות ברוקר באיזושהי מידה, וגם המשכת עם הסטארט-אפ שלך, שזה אגב פעילות הרבה מאוד נפח עבודה, אז כל הכבוד, השראה גדולה, כאילו אני, כן. לי זה השראה אדירה, וכל מי שרואה את זה, שייקח השראה מזה, כי זה ממש לא מובן מאליו. כן. אז בעצם מהצעד הזה של להיות כבר אינבסטור, איך הגעת למה שאתה עושה היום? כאילו גם שיש לך חברת מימון, גם אתה מנהל את הפורום, גם יש לך עוד חברות כן. טכנולוגיה, איך זה הגיע לשם? אוקיי, אז תראה. אני תמיד הייתי על התפר, אתה יודע, אני
סטארט-אפיסט במהות שלי, הקמתי מעל 20 סטארט-אפים מסוגים שונים, חלקם יותר מצליחים, חלקם פחות. אני יכול להגיד לך, באזור 2015 הקמנו מיזם של נטפליקס לספרים בעברית הגדול ביותר בארצות הברית, זה נקרא Hebrew Reader, זה עדיין קיים, ופשוט, אתה יודע, אנחנו, ברגע שמגיע רעיון טוב, אנחנו קופצים על זה. אז פשוט היו המון ספרים שנזרקו, שאנשים חזרו לארץ, עברו מהאיסט קוסט לווסט קוסט, אז הלכנו וקנינו את הספרים האלה בדולר שתיים, חלקם נתרמו, וקטלגנו את הכל, עשינו אירועים על ספרים בעברית, ובנינו חברה של כמו נטפליקס לספרים, כי בארצות הברית ספרים זה 30-40 דולר לספר בעברית. אז אני אומר לך על רעיון נגיד שהיה באמצע, ואז באמת הזמינו אותי להרצאה, עידו נוימן, הזמין אותי להרצאה, הפורום הוקם בהתחלה כפורום קטן, בשנת 2016-17, היו 800 או 1,000 איש, הוזמנתי להרצאה, עבדתי על ההרצאה הזאת, כמו שאני כל דבר אני עושה עד הסוף, עבדתי על זה מעל חודש, והרצאה מאוד מאוד מצליחה, זה ההרצאה הזאת שאני מדבר, שאם תחפשו ליאור לוסטיק ביוטיוב, על מולטי פמילי, וההרצאה הזאת כל כך הצליחה, שסחפה אחריה הרבה מאוד אנשים. בהתחלה עידו היה גם כן מנהל, אחר כך הוא החליט שזה יותר מדי גדול עליו, עושה דברים אחרים, וככה התחלנו עם הפורום. אבל כמו שראית בהיסטוריה שלי, כל דבר שאני עושה, אני חושב מחוץ לקופסה, ואני רואה הרבה מאוד דברים נוצרו מצורך, כמו למשל הספרים בארצות הברית, נוצר מצורך. מצד אחד יש הרבה ספרים שנזרקים, ומצד שני, ספרים הם מאוד יקרים, לשנע אותם. יצרנו קשר עם חברות ספרים, אמרו לשלוח את הספרים לארצות הברית, זה בלוקים, זה שוקל המון, בגלל זה עולה 30-40 דולר. אז אמרנו, אוקיי, יש את הספרים, בוא נמחזר אותם, נעשה כמו מנוי כזה של נטפליקס. אנשים, אני זוכר שהייתה איזה מישהי באריזונה עם שלושה ישראלים, יש לה שלושה ספרים שכל פעם קרא אותם מחדש. היא אמרה, הצלתם אותי. יש לי עכשיו ספרים לקרוא, אתה יודע, אין שם מה לעשות. לדוגמה. אז כן, הרעיונות שנולדו בקהילה שלנו, נולדו מעשרות שיחות. אני כל יום מקבל שיחות. יש לנו ייעוץ חינם שאפשר באתר שלנו, פורום נדלן USA, להיכנס. ואנשים מתייעצים חינם, ועם השיחות האלה ראיתי הרבה מאוד דברים שחוזרים על עצמם, שאנשים, או שהם רוצים קורס וזה יקר מדי, 7,500 שקל, בנינו קורס ב-750 שקל, שלא רק שהוא לא נופל, הוא הרבה יותר טוב, הרבה יותר מקיף, אתה יודע, אז אנחנו באים ומחפשים למצוא פתרונות לקהילה, ברמה גבוהה, ובמחיר ששווה לכל כיס. למשל, ראינו שיש הרבה מאוד בעיה לאנשים לקבל מימון, אוקיי? אז ניסינו לנתח איפה הבעיה. שפה, לבוא, אתה סתם דוגמה, פונה עכשיו לבנק אוף אמריקה. שולחים לך כמות אדירה של טפסים, הבן אדם בישראל overwhelmed, לא יודע איך למלא את זה, וגם אחרי שהוא מילא את זה, מילא את כל הטפסים, אחר כך הוא רוצה לבדוק עם בנק נוסף צ'ייס, צ'ייס לא יקבל את התפסים של בנק אוף אמריקה, צריך למלא הכל מחדש. אז מה עשינו? גייסנו רשת, שכרגע יש לנו מעל 10 גופי מימון, ועכשיו אנחנו עוד 7 נכנסים, אנחנו כל הזמן מגדילים את הרשת, כולם עובדים עם אותם תפסים שלנו גנרים, ממלאים טופס פעם אחת, זה עובר לכל הרשת, והם למעשה עושים מכרז על ההצעה הזאת, ומתחילים לתת הצעות, ואז ראינו שהתהליך עדיין לא מספיק קל ללקוח הישראלי. גייסנו 6 מנהלי תיקים דוברי עברית מהפורום. כל האנשים שלנו זה אנשים חברי פורום, עם ניסיון מהפורום. יש לנו כבר מעל 30 איש שעובדים איתנו בפרויקטים השונים. מעבר לאנשים הקבועים שזה אנשי מקצוע, מתכנתים, גרפיקאים, כל הדברים האלה. יש לנו חבר'ה בפורום שהרבה מהם גם עובדים איתנו על כמה פרויקטים, וזה ממש מסדר להם סדר יום ועבודה. כל יום יש לנו שיחה, למשל יום רביעי, היום לפניך,
היה לנו כל שבוע, יש לנו את הצוות, כל המנהלי תיקים והברוקרים של המימון. ימי שלישי זה אוניברסיטת הנדלן. ימי חמישי זה העסקאות שלנו, יש לנו צוות של 20 אנליסטים שמנתחים עסקאות נדלן, וכל העסקאות שעוברות את הניתוח, אנחנו בונים צוות של 4, שבא עם ראש צוות, שבא ועובד מול העורכי דין, מול היזם וכו', ואנחנו משווקים את העסקאות האלה לפורום, אחרי שהעסקאות האלה עברו ניתוח שלנו הרבה, 90% מהעסקאות נופלים. יזמים ישראלים שמשקיעים בארצות הברית ועושים גם נגיד ליוויים או מחפשים משקיעים, עוברים כאילו אתם משיגים איזושהי פלטפורמה דרככם, ובעצם, אבל בשביל לאשר אותם, אתם כאילו, העסקה עובדת דרך האנליסטים שלכם, מעניין, את זה לא ידעת. בדיוק. זה לא ידעת. כן, כן. כן. אז יש לנו קבוצה שהולכת וגדלה, של אנליסטים, שהרבה מהם סיימו אצלנו קורסים, סיימו את התוכנית מנטורינג שלנו, או שבאופן כללי יש להם ניסיון, מצטרפים, ואנחנו עושים זום עם היזם, מציגים את העסקה, מקבלים נתונים, החבר'ה מנתחים את העסקה, מתוכם מי שנתח את העסקה בצורה הטובה ביותר, נבחרים צוות של 4, עם ראש צוות, כולם עובדים בסופו של דבר על העמלה שאנחנו מקבלים, הם עובדים על בסיס של עמלות, הראש צוות מקבל כמובן יותר, והראש צוות עובד עם היזם לבוא ולנתח את העסקה, והרבה מאוד מהעסקאות האלה בכלל לא מגיעות לחברי הפורום, כי דבר ראשון, מה שעומד בראש מעיינינו, זה חברי הקהילה. אוקיי, לתת להם את השירות הטוב ביותר, שלא, לא, אתה יודע, אנחנו לא באים ומייצרים עסקאות, יש מעין, העיקר בשביל לאתר עסקאות. אוקיי, אנחנו מעבירים רק דברים שבאמת נבדקו, שאנחנו באמת חושבים שזו עסקה טובה. עכשיו, בעסקאות שגם ביצענו, אני יכול להגיד לך עסקה לדוגמה של בניין, שזה משהו שאני ניהלתי ואני איתרתי, אוקיי, בתור התמחות שלי זה גם כן, כמו שאתה התמקדת, מולטי פמילי, אז אותו בניין, איתרתי בניין שהמחיר שוק של דירה היה באזור ה-47,000, כמובן שאנחנו יודעים שמחיר בניין יקבע לפי התזרים, אבל עדיין אתה יכול לראות מה נעשה באזור לפי המחיר של נכס, נגיד קרוב, סגרתי אותו ב-37,000 לדירה, 10,000 פחות לדירה. אז בתהליך שאני עשיתי, עם עוד שתי משקיעים שהשקיעו איתי, אני גם כן הבאתי את המימון, זה עסקאות שעשיתי באופן ישיר עם קבוצת משקיעים, אני בתור אמריקאי הבאתי את המימון, זה היה בניין של $894,000, הבאתי $500,000 בריבית של 4% בתור אמריקאי, שאני הגרנטור, אני אחראי על ההלוואה הזאת, קנינו אותה ב-$10,000 פחות ממחיר שוק לדירה, ועבדתי גם... באיזה שוק? זה במילווקי. אוקיי? זה ממש לפני הקורונה, בדצמבר סגרנו אותו, הבניין הזה. עכשיו, כבר אז היה $10,000 פחות ממחיר דירה, וגם הכנסתי לתוך העסקה, הצלחתי לסגור מול המוכרים, שאנחנו מקבלים גם בוילר חינם, שבוילר זה $60,000. אוקיי? לתוך העסקה. ואז התחלתי לעבוד על שיפור התזרים של הנכס. הביטוח של הנכס היה $19,000. פניתי ל-20 חברות, והצלחתי להוריד את זה ל-$6,000. זאת אומרת, העליתי את התזרים השנתי ב-$13,000. אנחנו עכשיו עובדים גם על הורדת המיסים, יש שם המחסנים שאנחנו עושים קונברז'ן להשכרות שם וכו'. ואני יכול להגיד לך שכבר לפני חודש, עם כל הקורונה והכל, נכס ממש בלוק באותו רחוב לידו, תמהיל דומה של דירות, ונמכר ב-50,000 לדירה, מה שמשקף לנו לעסקה כבר רווח של $300,000, תוך פחות משנה, אוקיי? זה על הנייר, כן, מבחינת זה, וזה עוד לפני שהכנסנו את הבוילר החדש, ואת ההורדה של הביטוח וכו'. אבל אתה יודע, זה עסקאות שאני עושה גם עם משקיעים שעובדים איתי ישירות. כן, לא... ומה שאמרתי מקודם, כן, העסקאות עם האנליסטים, זה עסקאות שאנחנו... זה עסקאות, מה שאמרתי מקודם, זה עסקה שאני איתרתי, ניתחתי, מנהל אותה, אני מנהל את הבניין מול החברת ניהול, מנהל את כל הנושא של האופטימיזציה וכולי, זה התמחות שלי, אוקיי? לאתר, מה שאמרתי לך בשוק שם, יש לי אקסל עם 100 בניינים בכל השוק, אני מכיר את כל הבניינים בשוק, ואז שאתה יודע, גם למסע ומתן, אתה משתמש בזה, לאתר. אז
רגע, ליאור, בעצם בשביל לעשות סדר למי שרואה את הסרטון הזה, כרגע, מה הפעילות, מה בעצם התחומים שבהם הפעילות, שלהם הפעילות שלך מתחלקת? מה אתה עושה במהלך היום? כמה זמן אתה מקדיש לפורום, כמה זמן אתה מקדיש להשקעות שלך, כמה זמן אתה מקדיש לסטארט-אפים שעדיין אתה איכשהו שותף פעיל ביניהם? אוקיי, תשמע, אני קם יום באזור 7 בבוקר, יוצא לריצה, מתאמן, 9 בבוקר מתחילות שיחות, אתה יודע, כל השיחות שנקבעות, שיחות ייעוץ, שזה בחינם, אנשים רבע שעה, אנשים שואל, אתה יודע, יש אנשים שלא יודעים בכלל איך להתחיל ומה להתחיל, רוצים להתחיל ללמוד, אז אתה יודע, זה הכי קל להם לבוא ול... יש לנו קורס נדלן, שהמחיר הרגיל שלו $750, אבל הוא כל הזמן במבצעים, אזור $200 לרוב, עכשיו לבלק פריידי בכלל יצא מבצע של $50. עוד פעם, ניסינו לעשות כמה שיותר זול, 600 שקל, והוא קורס עם 70 סרטונים, עם קבוצת תמיכה סגורה, עם המרצים אור קיצ'ין ויניב ברלינר ואני, ואנחנו עונים על כל השאלות ועוזרים לאנשים. חלק מהאנשים האחרים רוצים ליווי צמוד, אז כמו שאתה בטח מכיר, יש ליוויים צמודים שעולים 50,000 שקל, אז אנחנו, אותו, המון המון שיחות, אנשים שאמרו, אנחנו רוצים ללמוד, ואנחנו לא מסוגלים ללמוד מסרטונים. אנחנו צריכים מישהו שילווה אותנו צמוד. אז התחום הזה, משום מה, מאוד מאוד יקר. גם, לא יודע, יזמים לוקחים $5,000 הליווי, חברות לוקחות 50,000 שקל. ראינו את הדבר הזה, ואני בתור טכנולוג, אמרתי, איך אני יכול לפתור את הדבר הזה? איך אני יכול לפתור את הדבר הזה? אז, אתה יודע, אז מה שעשינו, מהיצרן לצרכן, יצרתי קשר עם המנטורים הכי טובים בקבוצה. זה טל לוי וניר שיינביין ואור קיצ'ין ודני בתאור, אלירן זוהר ב-Airbnb ויניב ברלינר וכולי. ויצרנו איתם תוכנית, הם מקבלים את רוב הכסף. אוקיי, אנחנו ממש, לפעמים אנחנו גם מפסידים בתוכניות האלה, כי עכשיו גם גייסנו מנהלי תחום לימודים, שהם באים ומתפעלים את כל הדבר הזה, והם גם כן מרוויחים מהדבר הזה. והמטרה באמת להנגיש את התחום הזה לקהילה, אז בנינו תוכנית שבמשך חודשיים, מנטורינג אישי צמוד בקבוצה קטנה של 5 אנשים, כל שבוע עם יזם שבאופן כללי, אם אנשים היו לומדים ממנו ישירות, זה לא יודע, $250 לשעה, זה יורד ל-50 שקלים אולי, זה 3,400 שקלים לכל התוכנית, בשביל לבוא, למי שלא יכול ללמוד מסרטונים, ורוצה לבוא וללמוד מאיזשהו מנטור. מעבר לזה, באתר שלנו בנינו מנוי לימודי, שמה? בשביל להתמקד קצת ברשותך, כן. אם תוכל לספר גם על התחומים של היזום שלך, של נדלן, העשייה של שלך. מה? העשייה שלך עכשיו בתוך עולם הנדלן, לא רק הצד של הפורום. אוקיי, שמע, כל העולם שלי זה הפורום, אוקיי? אני 100% בתוך זה. אני יכול להגיד לך שבסדר יום שלי, יש לי, אמרתי לך, כל יום שיחות עם הצוותים. יש לנו כבר מעל 30 או 40 איש, אם זה אנליסטים, אם זה המנהלי תיקי מימון, אם זה, אם הברוקרים וזה, אנחנו כבר אולי 60 איש. אני 100% בזה. העסקאות האישיות איתי, אני עדיין עושה מדי פעם, אבל הרבה פחות, יש לי הרבה פחות זמן לבוא ולהתעסק עם עסקאות נדלן ספציפיות, אנחנו עושים את הכל תחת נדלן ולעניין, אז גם את העסקאות שאנחנו משווקים, שאני גם נכנס אליהן בתור משקיע, הרבה יותר טוב לי לבוא, ובמקום שאני אנתח לבד, יש לנו 20 אנליסטים שבאים ומנתחים את העסקה. אני יכול להגיד שעכשיו אנחנו עובדים עם הגופים הגדולים ביותר בשוק, מי שמכיר מהקרישים, הדר גולדמן וכו', אנחנו בודקים עסקאות בשיקגו, במנהטן וכו', אבל עם כל זה אנחנו לא באים וקופצים על העסקה, אנחנו באים לכל עסקה בדקדקנות, בוחנים את הפרטים, מבקשים את ה-T12, מבקשים את ה... את האינקאם, אתה יודע, את כל הדוחות, טרנטרול, הכל, אתה יודע, נכנסים ממש לפרטים, ואם העסקה באמת עוברת את הצוות, אני, אתה יודע, הפעם אני לא רואה את עצמי,
כבן אדם, אתה יודע, אני מפעיל את הכל, אני זה שמושך בחוטים, ואני זה שיוצר, ואני זה שבונה את ה... אתה יודע, עובד עם כולם, לבנות את הטכנולוגיה וכולי, עם הגופים שלנו, אבל לחלוטין אני לא רואה את עצמי כחכם ביותר, אתה מבין? זאת אומרת, אני לא זה שבא ויגיד, העסקה הזאת טובה או לא. אני, כבר לפני 4 שנים, שהאתר שלנו התחיל להיבנות, יש שם עדיין את אותו טקסט, שמאה מוחות יותר טובים ממוח אחד. ככה התחיל הפורום, וזה גם כתוב בתיאור שלו. זה, כן. אז לחלוטין, ברגע ש-20 אנשים, אני יכול להגיד לך שיש עסקאות שלי היו נראות מאוד מעניינות, אבל גורמים מסוימים, ויש לנו גורמים עם הרבה מאוד ניסיון באנליסטים, העלו כל מיני נקודות שלא חשבתי עליהן. אוקיי? אז ולא התקדמנו עם העסקאות האלה, למרות שבהתחלה, על הנייר, הם היו נראות נהדר. אז כל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים עם חוכמת האמונים של הקבוצה שלנו, וגם לתת בחזרה. סתם דוגמה, תוכנית מנטורינג הזאת, שעולה 3,400 שקל, חצי, כאילו, 3/4 בכלל, הולך לגופים אחרים, ועוד איזה 20% הולך על הטכנולוגיה, רק התוכנת go to meeting הזאת, go to webinar, עולה $2,000 בשנה, אתה יודע, והשרתים וכל הדברים האלה. ויש פרויקטים כאלה, הפרויקט הזה, במחזור הראשון, הפסדנו, אבל אני מסתכל קדימה ומסתכל איך אני מנגיש את הדבר הזה לקהילה. אתה מבין, אני פחות מסתכל על הכיס האישי שלי, אני יותר מסתכל על איך אנחנו עוזרים לקהילה שלנו, ובסופו של דבר אנחנו מקווים, אתה יודע, שנסיים חיוביים, אבל בהחלט יש דברים שנכנסנו אליהם, אבל כל עוד זה בא ופותר בעיה, אז אני מאמין שלטווח ארוך נהיה בסדר. אז ליאור, אם תוכל בראשי פרקים להסביר מהם כל התחומים שבהם נוגע הפורום נדל"ן ולעניין. לי הסתבר לפחות מהרעיון הזה, אני הייתי כמובן שאני מכיר את הפורום הזה כבר הרבה זמן, אני יודע שיש שם המון חיבורים והמון ערך, מספר לא קטן של פוסטים כל יום, הרבה יזמים שנותנים המון ערך, תוכנית לימודים, אבל לא ידעתי על כל היוזמות שאתה סיפרת פה, אז אם תוכל באמת בראשי פרקים להגיד, עוזרים במימון לישראלים, עוזרים במימון לסינגל, עושים תוכנית לימודים, כאילו ממש כל התחומים והנתיבים שבהם הפורום בעצם נוגע. בשמחה, אוקיי. דבר ראשון, הפורום עצמו פתוח לכולם, אין עלות להצטרף לפורום, הפורום הוא לימודי, אין פרסום של נכסים בפורום, יש לנו קבוצה אחרת של פרסום נכסים, הפורום הוא נקי לתחום הלימודים. יש לנו פרויקט שנקרא יזם השבוע, למי שלא מכיר, כל שבוע עולה יזם. מה זה יזם? לא בחנו אותו בציציות, לא בחנו את העסקאות שלנו, אין לנו את היכולת הזאת, אנחנו לא לוקחים אחריות. אנשים אומרים, הוא כן יזם, הוא לא יזם. בן אדם מבחינתי שבא ועושה פעילות, וקנה אפילו 3-4 נכסים, אז הוא יזם קטן. אולי בעתיד הוא יהיה זה, אבל מכל בן אדם אפשר ללמוד, אוקיי, על התהליך שלו, והמטרה בסופו של דבר, לבוא וללמוד מכל אחד. עכשיו, כל הפוסטים האלה, בסופו של דבר, האתר שלנו מכיל כבר מעל 10,000 כתבות, מכל הפוסטים האלה, ב-12 שפות. מי שלא יודע, מי שיודע רוסית, ערבית, פולנית, סינית, ערבית, יש לנו אתרים נפרדים לכל שפה. כל התוכן הזה מתורגם לכל השפות האלה, בגלל זה גם פונים אלינו אנשים, יש לנו באתר מעל 30,000 איש מכל העולם, וזה רק הולך וגדל. אוקיי. עכשיו, באתר לקחנו מכל הפוסטים האלה, בנינו אנציקלופדיה. את הפוסטים הטובים ביותר, ערכנו, לקחנו עורך תוכן, ערכנו, הוספנו תמונות, בנינו כמה מאות של ערכים, בשביל שאנשים שרוצים לבוא וללמוד בצורה מסודרת, יש להם אנציקלופדיה באתר. מעבר לזה, פתחנו קבוצות סגורות לכל מדינה, שבהם אפשר לבוא ולפרסם נכסים, אפשר להתייעץ על המדינות, לכל מדינה כזאת יש מנהל שהוא מכיר את המדינה הספציפית, ואפשר לבוא ולהתייעץ איתו. מעבר לזה, היו לנו כנסים בארץ
שהיו סולד אאוט, היה לנו כנס, הכנס האחרון לפני קורונה, אנשים, הוספנו אנקדוטה, 10 מקומות בעמידה, ואנשים קנו את זה תוך יום, זה היה זוי, אנשים באו וזה, כל ההרצאות שהיו שם, שהרבה מהם זה של גם יזמים וגם חברי קהילה, איך הם התחילו, הכל צולם, נערך, הכל על האתר, וזה הכל במסגרת, יש לנו מנוי לימודי באתר, שהוא דולר אחד ליום, אוקיי? עוד פעם, להנגיש את הכל לאנשים, כל מה שאני אומר פה, האנציקלופדיה, כל ההרצאות שלנו שנערכו, רעיונות עם מומחי נדלן שביצענו, מאגר של 500 קבצי נדלן, בדרך כלל האקסלים האלה של הניתוחים, BRRR, פליפים וכו', אני ראיתי שמוכרים אותם ב-20-30 דולר, יש לנו מאגר של 577 קבצי נדלן, שכולו פתוח בעלות של דולר ליום. אוקיי? אי אפשר לעשות מנוי ליומי, אז עשינו את זה שבועיים, 7 דולר לשבוע. אתם יכולים להיכנס, להוריד כמה קבצי נדלן שאתם רוצים, לקרוא באנציקלופדיה, לפרסם את הנכסים שלכם, מחשבונים, לצפות בהרצאות שלנו, הכל דולר ליום. אוקיי? אז זה המנוי שלנו באתר. מעבר לזה, עבדנו במשך יותר משנה עם אור קיצ'ין ויניב ברלינר על הקורס, המון המון עבודה, ואתם יכולים להיכנס לערוץ יוטיוב שלנו לראות את ההמלצות, קורס שלא נופל בכלום, אלא מעבר לקורסים של 7,500 שקלים, ויש קבוצת תמיכה סגורה לכל החיים. קנית פעם אחת את הקורס ב-200 דולר, יש לך תמיכה מהמרצים ממני, מאור ויניב, לכל החיים. אוקיי? אז זה הדבר הזה. עכשיו, מעבר לזה, מה שראינו, התוכניות מנטורינג, משום מה, גובים עליהם בשוק תחומים אסטרונומיים. אני לא יודע למה בן אדם שרוצה להשקיע בנדלן, צריך לשלם 50,000 שקלים, בשביל שמישהו יבוא וילמד אותו בצורה אישית. אז אני רוצה להודות בנקודה הזאת לכל המנטורים של הפורום, שהם עושים את זה הרבה מעבר לכסף, כי מבחינתם זה כסף קטן. לקבל את הסכום, אני לא מזלזל ב-3,400 שקלים, אבל מבחינתם לבוא ולעלות כל שבוע, שעתיים, ללמד ולעקוב, התוכניות שלנו בנויות ככה, שחצי שעה ראשונה, כל מפגש הוא שעתיים, במשך חודשיים, חודש ראשון בסיס, חודש שני מתקדם, כל מפגש, חצי שעה ראשונה זה תיאוריה, אוקיי? של אותו מנטור, כל אחד עם הקו שלו, סתם נגיד ניר זה שיפוצים, פליפים, כל אחד, רוי מאודי זה מולטי פמילי, בניינים, כל אחד עם הקו שלו, חצי שעה ראשונה תיאוריה, חצי שעה שנייה דוגמאות מהשטח של אותו יזם, שהוא מראה וידאו עם דוגמאות, חצי שעה שלישית זה שאלות ותשובות, שדרך אגב יש שתי מסלולים, אחד זה המסלול המלא לחמישה, והשני זה צופים אקטיביים עד 20 איש, שפשוט עולים וצופים במתרחש ויכולים לשאול שאלות, אז בחצי שעה השלישית הזאת, המנטור רואה את השאלות ועונה. וזה חצי מחיר, זה 1,700 שקלים. כן. אז בעצם יש לנו, דבר ראשון, יש לנו את המנוי לאתר, ואת האפשרות לפרסם שם נכסים. גם כאילו, פתח לכל ההרצאות ולכל המאמרים, ואת האפשרות... וקבצים, אנציקלופדיה, הרצאות. הנתיב השני הוא הקורסים, שיש קורסים בכל מיני, בעצם נישות שונות, ואתה יכול גם לקחת קורס ולעשות בעצם את כל הנישות ביחד, נכון? יש קורס מקיף שהוא כולל בתוכו 20 מודולים שונים בכל התחומים, הול סלינג, שיפוצים, הכל, קורס שעבדנו עליו מעל שנה, עם מעל 70 סרטונים, ודרך אגב, הקורס הזה הוא דינמי, אנחנו כל הזמן מוסיפים לו סרטונים, זאת אומרת, מי שנרשם עכשיו, שנה הבאה, יהיה לו שם סרטונים נוספים, זה הקורס המוביל שלנו, הקורס הרשמי, שהוא למעשה מכיל את כל התחומים. אז מי שרוצה לקפוץ למים, בעלות מזערית, בא וקופץ למים. נגיד, אז הנתיב הבא הוא בעצם עזרה הליווי האישי, מנטור. למשקיעים ישראלים. הנתיב הבא זה המנטורים. מנטורים, אוקיי. זה נקרא Mentor Mind, COIL, אוקיי? וזה הנתיב שבו אתם בוחרים מנטור ועושים איתו ליווי, שזה נע בין 1,700 ל-3,400. 1,700 זה בתור צופה ששואל שאלות, 3,400 זה להיות חבר צוות, חבר גרעין אנחנו קוראים לזה, בתוך החמישייה, שמקבלים ליווי אישי.
אני סיפרתי על השלוש רבעים הראשונים של השעתיים, הרבעון האחרון זה ליווי אישי של כל אחד, איפה הוא נמצא בעסקה שלו, אוקיי? על ידי המנטור. שמנטור כזה לוקח, אני יודע, דני בתור וכולי, לוקחים 250 דולר לשעה, ופה זה אולי 50 שקלים לשעה. והנתיב הבא הוא בעצם עזרה, אז היינו, אנחנו בשלושה נתיבים, עוד נתיב זה העזרה של מימון נכסים למשקיעים ישראלים, בעצם איזושהי עזרה לעשות השוואה בין כל הבנקים, בלי למלא את הניירת, כל פעם מחדש. הנתיב החמישי... זה נקרא נדלן קפיטל גרופ, nadlancapitalgroup.com, ושם כל התהליך שלנו ממוחשב, כמו שאתם יודעים, אני בא מטכנולוגיה, כמה שיותר אוטומציה, ממלאים טופס אחד פרטני, אוקיי, האם אתה תושב זר או לא, האם אתה משקיע תחת חברה וכולי, אם יש לך קרדיט, כן או לא, זה בסדר גם אם לא, אוקיי, כל הדברים האלה, וזה עובר אוטומטית לכל הרשת שלנו, ובאופן אוטומטית, מתוך מאגר המנהלי תיקים הישראלים שלנו, אתה מקבל את המנהל תיקים הבא, שבא, פונה אליך ועוזר לך להשיג את המחיר הטוב ביותר ולמלא את התפסים, ועוזר לך, עוזר לך בכל השלבים של התהליך. ואנחנו, אין לנו שום עלות לתהליך הזה, להלוואות שהן מעל 100, אנחנו מתחילים מהלוואות של 50 אלף, הלוואות שהן מתחת ל-100 אלף, יש איזשהו סכום ראשוני שמעבירים, שהוא נשמר בצד, כי צריך להבין שבהלוואות האלה, אנחנו נגיד מקבלים 1%, זה 500 דולר שמתחלק גם למנהל תיקים, גם לכולם. אנחנו, הלוואות שהקטנות האלה, זה ממש שירות לקהילה, אנחנו לא מרוויחים שם כלום, רק הטכנולוגיה והזמן שלנו, הרבה יותר מה-500 דולר, אבל המחשבה שלנו היא כל הזמן איך אנחנו עוזרים לקהילה, כי אם בן אדם ממש מתחיל, ובשבילו 50 אלף זה המון, כי אני יודע, אני גם התחלתי ככה, היה לי 20-30 אלף שמשם התחלתי, אוקיי? אז אותו בן אדם חייב את אותם 50, אז ההלוואות הקטנות יותר של מתחת ל-100, יש להם עלויות קצת יותר גדולות, אבל אנחנו בכוונה, אנחנו מכירים הרבה גופי מימון שפחות מחצי מיליון לא מדברים איתך, אוקיי? בכוונה אנחנו מנסים לעבוד עם כל אחד, כי אנחנו יודעים שעכשיו אתה קטן, שנתיים שלוש, אתה תהיה גדול. אוקיי, זה המטרה, לבוא ולעזור לאנשים להתחיל, ואנחנו לא אומרים לא לאף אחד. אתם באמת מביאים ערך, כי זה באמת תהליך שהוא מאוד מכביד, בעיקר לאנשים שבתחילת דרכם. אוקיי, אז הנתיב החמישי הוא בעצם איזושהי פלטפורמה של פרסום נכסים, נכון? אם תוכל לפרט על זה. זה לא בדיוק פלטפורמה של פרסום נכסים, זה עבודה, שיתוף פעולה עם יזמים. אוקיי, יש לנו יזמים שאנחנו התחלנו לעבוד איתם, שאפילו אין להם עדיין עסקה ספציפית, אבל אנחנו כבר מכירים להם את הצוות שלנו, של האנליסטים, בגדי, כי יש חלק מהעסקאות שהעבודה בהם היא מאוד מהירה. אז ברגע שפתאום בא סתם בניין של 100 יחידות, וצריך לבוא לנתח אותו, אז כבר אנחנו יודעים מי בצוות שלנו מתמחה בתחום הזה, יודע לנתח, ואז אנחנו למעשה עוברים על העסקה, מנתחים את העסקה. אם העסקה הזאת עוברת את הבדיקות הראשוניות שלנו, גם של עורך דין, רואה חשבון וכו', אנחנו מקימים צוות, שהצוות הזה עובד מול היזם, לוקח את המסמכים הכל, ומכין את זה לשיווק אצלנו בפורום. זאת אומרת, כל עסקה שאתם תראו שעולה לשיווק אצלנו, עברה את כל התהליך הזה, ועוד פעם, 90% לא עוברות את התהליך הזה, אוקיי? ושיווק זה אומר דפי נחיתה, פרסום, גרפיקה וכו', שזה מה שאנחנו גם מציעים ליזמים, יש לנו יזמים שאנחנו עובדים איתם, שהם יזמים בדם, הם יודעים לבוא ולדפוק מסמרים, ללכת לעירייה, הם לא יודעים לבוא לשווק, אוקיי? אז אנחנו נותנים להם את הצד השני של לבוא, כמובן אנחנו עושים את הבדיקה שהעסקה מתאימה, אבל אצלנו האנליסטים הם גם מי שמוכר את העסקה, מי שמציג את העסקה. זה לא איזה איש מחירות שאתה יודע, שמתקשרים אליו, שאין לו מושג על העסקה. זה אותו אנליסט שבדק את העסקה ויודע את פרטי הפרטים, הוא זה שמדבר איתך להציג לך את העסקה. בעצם השירות הזה הוא עזרה, שיתוף פעולה עם יזמים, ועזרה לגייס את האקוויטי לעסקה, בתמורה לעצם עמלה מסוימת.
מהצד שלכם כמובן? כן, אנחנו מקבלים כמובן עמלה מהיזם, אבל אנחנו באים וחוסכים, אתה יודע, אנחנו פורום גדול, האתר, 12 שפות וכו', אז אנחנו מן הסתם, אנחנו קודם כל בוחנים שזה עסקאות שמאמת ראויות לשיווק, כן. שלרובם אנחנו גם נכנסים באופן אישי, כמו שאמרתי לך, היה בניינים שאני הבאתי את המימון על, על שמי, אם זה לא משולם, דופקים לי בדלת ואני חייב באופן אישי, אתה יודע, כי זה לא non-recourse, non-recourse זה מעל מיליון, 2 מיליון, אתה יודע, תלוי בגודל העסקה, אבל אנחנו גם עובדים על המימון, עורכי דין, בדיקה של הכל, ואם זה עובר את הכל, אז רק אז זה יוצא לשיווק, אז אנחנו באים ופותרים פה ליזמים שאין להם את האפשרות לבוא ולדבר, הם גם לא רוצים, אתה יודע, זה לא התחום שלהם, הם רוצים לבוא ולחפש שטח ולהתחיל לבנות, או לשפט, זה מה שהם עושים הכי טוב, אז אנחנו נותנים להם לעשות את מה שהם עושים הכי טוב, ואנחנו עושים את מה שאנחנו עושים טוב, אוקיי? שזה לבדוק, לתפעל, לדבר עם הלקוחות, כי גם ככה אנחנו, אתה יודע, יש לנו הרבה לקוחות מהתחום של הלימודים, שמחפשים עסקאות, או המנטורים, או המימון, הם מחפשים, אתה יודע, זה הכל תחת אותו מטריה. בן אדם בא ומחפש עסקה, אבל הוא רוצה שיהיה לה אבא ואמא, לא סתם לקפוץ, כי מה שאתה יודע, זה מתקשר לשירות נוסף שאנחנו מציעים, של ניתוח עסקאות. שמה זה אומר? עבדת עכשיו עם איזשהו יזם, שמציע לך בית באוהיו ב-$100,000, אוקיי? איך אתה יודע שהוא שווה $100,000 ולא שווה 20? אוקיי, אז יש לנו שירות שבעלות נמוכה יחסית, באזור $500, תלוי בנכס, אתה יודע, כמו שאתה משלם לאינספקשן, אתה מקבל דוח מפורט של קומפסים, של כל ההשוואות, של האזור, הגירה, פשע, אתה יודע, ובסופו של דבר, אותו לקוח, שהיו פשוט הרבה מקרים, זה עוד משהו שאנחנו באים לעזור לקהילה, אני לא אציין שמות, אבל הרבה יודעים, חברות שבאו ושיווקו נכסים ששווים 20,000, ב-80,000, ואותם אנשים מסכנים, ששמו את כל הפנסיה שלהם, על נכס, שעכשיו לא שווה חצי, אתה יודע, וכל התשואה המובטחת הזאת, אז אומרים, תקבל 5 שנים זה, אבל למעשה משלמים את התשואה מתוך המחיר המופרז שלקחו. כן, כן. אז אתה יודע, אז נכס של 20, שמוכרים אותו ב-80, אתה יכול לשלם 20,000 בתור התשואה המובטחת, ואחר כך לך תתקע עם נכס שלא שווה. אז זה שירות ניתוח עסקאות, שאנחנו גם כן עושים, שבן אדם משלם סכום סמלי, ויש לנו צוות מבין האנליסטים, זה עוד דרך שבה אנחנו מפעילים את האנליסטים, כי עוד פעם, המטרה שלנו לבוא ולדאוג להרבה מהבוגרים שלנו וחברי הקהילה, לאפשרות להתפרנס מהדבר, אבל לתרום חזרה לקהילה. אז רוב הסכומים והכספים חוזרים חזרה לאנשים, וכל אחד יכול לעבוד איתנו. כל מי שבא וסיים קורס או סיים מנטורינג והתחיל לקבל מושג, זה לא שאנחנו איזה אליטה שאי אפשר לדבר איתה, אנחנו לגמרי בגובה העיניים. תבין, זאת אומרת, אנשים מוזמנים לבוא, לעלות לשיחה, אני כל היום עושה שיחות של חבר'ה, היה לפני יומיים בחור, היה בצנחנים, והחלום שלו זה לעבוד בנדלן, והוא עשה קורס בארץ, ועשה אצלנו וכו', והצטרף עכשיו לצוות של האנליסטים, לדוגמה, בחור צעיר, שנות ה-20 המוקדמות שלו, זה לקפוץ למים, כי מבחינתו, זה עוד משהו שאנחנו פותרים, וכל האנשים האלה לבוא ולהתחיל, אין לו את הכסף להתחיל לעשות עסקאות, אין לו, בחור הוא ישתחרר מהצבא, אתה יודע, זה. שם את הכסף שלו בללמוד, בידע, נכנס כל יום לפורום, קורא, לומד, כל הדברים האלה, העמלות שהוא יקבל, והתפעול, או שאתה יודע, אנשים שמנהלי תיקים אצלנו, או מתפעלי האוניברסיטה, כל הדברים האלה, הרבה מאוד מהכספים עוברים אליהם, על התפעול שלהם, ואנחנו לחלוטין נותנים קדימות של 100% לחברי הקהילה, אתה יודע, אז כל מי שעובד אצלנו, זה אנשים שהם חברי, אתה יודע, חברי הקהילה, שאנחנו לא מפרסמים בשום מקום אחר, לא יודע אם ראית את הפוסטים של אנליסטים או מנהלי תיקים וכו', זה הכל חבר'ה משלנו, תבין מה שנקרא. לגמרי, כן. זה השירות הנוסף. מאוד מיוחד בנושא הזה. כל מי שיכנס אליו או שהוא מוכר איתו, זה באמת פורום שהוא מתנהל בצורה מאוד מאוד שונה משאר הפורומים והקבוצות נדלן שקיימים. עובדים מאוד מאוד קשה על האיכות.
כן, משתדלים לעבוד מאוד. יש לנו כבר שתי מנהלים, אבי ויעל, שהם מנהלים בתוך הקבוצה, והם גם עובדים איתנו בדברים אחרים, גם במימון וגם באבי, גם במנטור, זאת אומרת, אנשים הטובים, אנחנו לחלוטין עובדים איתנו במטריה. אבי הוא גם אנליסט, גם במנטור, גם מנהל בפורום. יעל היא גם משווקת, כאילו גם בפורום וגם בלימודים. לחלוטין האנשים הטובים, אתה יודע, פשוט ממלאים להם את את הזמן בכמה פעילויות, בשביל שבסופו של דבר גם יוכלו ליצור משכורת מזה. תבין, זה כל אנשים עובדים מהבית. שחזור ולהביא ערך. הדבר האחרון שאנחנו, יש לנו שירות, אפשר לראות את זה באתר, שזה ליזמים, שבאים ורוצים פשוט לפרסם את עצמם, אז בפורום אנחנו לא מפרסמים, חוץ מיזם השבוע, שיזם שתורם תוכן במשך 6 ימים, ביום האחרון יכול לפרסם, אז יש לנו פשוט מנוי חודשי ליזמים, עוד פעם, עלות סבירה, $100 לחודש, שבא באתר שלנו, שיש 30,000 איש, בנר, דף, יש לנו מדריך חברות הנדלן באתר, אז לדוגמה אשר טוריאל או אברטיס וכולי, שילמו סכום חד פעמי ואז איזשהו סכום חודשי לדף שמפרסם אותם, עם אצלנו הכל ממוחשב, יש טופס, מי שממלא ישר הם מקבלים את הפנייה, הם מראים שם עסקאות לדוגמה שלהם, מראים שם שאלות ותשובות, כמו מיני אתר כזה, כן. תבין? אז זה משהו שגם כן יזמי נדלן, חברות נדלן, שפשוט רוצים ליצור דף עם בנרים שבאתר וכולי, אז זה גם כן שירות שאנחנו נותנים. אז אני חושב שדי חיסינו את את המהלך. בטח יש כמה דברים ששכחתי, אבל זה בגדול. פעילות מאוד ענפה, אין ספק. אז ליאור, בעצם הגענו לפינת ה-Lightning Round, בעצם שאלות ותשובות מהירות. אז ספר אחד שהיית ממליץ עליו בעסקים ונדלן. אני אגיד לך דוגע, אני כל כך עמוס, אני גם כל יום משבע עד 11 בלילה אני באימון, אתה יודע, כל יום יש לי אימון אחר, שחייה וקיקבוקסינג וזה, אני, אתה יודע, אני מקפיד על זה מאוד, ואחר כך אני חוזר הביתה, עובד עד 4 בלילה עם אנשים בכל העולם, אתה יודע, לפרויקטים שלנו, להגיד לך דוגרי, מה שאני קורא זה יזם השבוע. אני נכנס לפורום, אתה יודע, כי אני מאשר את הפוסטים וכו', אני לומד מהפורום, לומד מאנשים, מדבר המון עם אנשים, אני רואה יוטיובים, אתה יודע, להרצאות וכו', שומע אודיו בוקס, אבל מדי פעם בנסיעות ברכב, רוב הנסיעות ברכב זה שיחות עם הגופים שאנחנו עובדים איתם, או עם יזמים, או עם משקיעים, אין לי זמן לקרוא ספרים. אני שהייתי ילד, הייתי... ספר אחד שקראת שאתה רוצה להמליץ עליו. הייתי תול... אם אתה רוצה להמליץ עליו, כולם ממליצים על אותם ספרים. שמע, אני לחלוטין קראתי אבא עשיר אבא עני, לחלוטין זה שינה לי את החיים. שתבין שאני הייתי תולעת ספרים. הייתי קורא שהייתי ילד, שתי ספרים ביום. אז אין לך ספר אחד מיוחד להמליץ עליו? חשוב והתעשר. ספר טוב, נפוליון היל, כל הספרים שטלבי המליץ. טלבי המליץ על לחשוב מהר, לחשוב לאן. אני טלבי, אתה יודע שאני הכרתי אותו, יש לנו פגישה, זה אנקדוטה, כל יום רביעי יש לנו פגישה, פרלמנט של ניו יורק, ושותף שלו, אבי אחר, לא זה, היה בהרצאה שלי בישראל, כי הוא בדיוק היה בישראל, הוא גם גר בניו יורק, שותף שלו ברוצ'סטר וזה, טל לוי לא היה לו אפילו חשבון פייסבוק, אני מדבר סך הכל לפני שנה וחצי, שנתיים. בקיצור, הוא כל כך התלהב מההרצאה, וזה שהיה אוברבוקט, אבי, הכנסתי אותו בחינם מן הסתם, אתה יודע, חבר מפה מניו יורק, היה ישב בצד על איזה ארגז כזה, אתה יודע, כל היה מפוצץ, הוא כל כך התלהב, שהוא אמר לי, אתה חייב להכיר את הבחור הזה טל, טל בא לפרלמנט הזה, ולא בדיוק היה הקטע שלו, נפגשנו שם פעם ראשונה, אחר כך הוא בא אליי גם למשרד, ישב איתי,
הציג לי זה, הוא אמר לי, ליאור, איך אתה יכול לעזור לי לשווק את העסקאות שלי וכו'. קיצור, הוספתי אותו לפורום, הפכתי אותו למנטור, אתה יודע, וטל הוא טל, אתה יודע, לא, אין פה מה ליצור, זה הוא עצמו. זהו, לא יודע, הפכת אתה, אותו, אתה... הוא היה מנטור, הוא פשוט לא פרסם את זה. הוא לא היה בפייסבוק, אתה יודע, הוא בשיחה הראשונה שלי, אני זוכר, אני חשפתי אותו, בשיחה הראשונה בפרלמנט, הוא סיפר לי על הספרים וכו', אתה יודע, הוא בן אדם מאוד עמוק עם הרבה מאוד ידע. כן. אבל, אתה יודע, זאת אומרת, הוא נחשף לכל הנושא הזה של ה... זהו, אולי לא פייסבוק בכלל. זה הרשתות אחרות. לגמרי. ואז הכל היסטוריה. אז ליאור, בשביל הצופים שרק בתחילת דרכם, אם אני הייתי לוקח אותך עכשיו אחורה ואומר לך, ליאור, אתה מוצא את עצמך שוב בתחילת דרכך, בלי קשרים, בלי ידע, בלי און, מה היית עושה כטיפ אחרי כל מה שעברת והתנסית בו, כמו שמחזירים אותך אחורה, מה היית עושה כטיפ לבן אדם שעכשיו מתחיל? אני מניח שבדיוק את מה שעשיתי. הלכתי, נרשמתי לשתי קורסים, התמדתי, חרשתי, אמרתי לך, זכיתי אז בזה של המשכנתא הכי טובה. כל דבר אני עושה עד הסוף. למדתי את הנושא, עשיתי קורס נוסף שזכיתי בו, והמון המון ידע, אתה יודע, פשוט, מי שלא בפורום, בכלל אני לא יכול להבין אותו, עזוי, שעוד לא בקבוצה. תעקבו אחרי האנשים המעניינים, תלמדו, תקראו. אנחנו באנו להנגיש לכם, אם הנושא של כסף זה הבעיה, הנגשנו לכם את הכל בארוחה של כמה פלאפלים, אתם יכולים לבוא ומי שרוצה, נגיד קורס, מנטורינג וכולי, וגם מי שלא יכול להרשות לעצמו את ה-700 שקל או 600 שקל של קורס, יכול פשוט בחינם להיכנס לאתר, 10,000 פוסטים, אתם לא מבינים טוב עברית, אתם באתם מרוסיה, דוברי ערבית, תיכנסו לאתר הרוסית, תיכנסו לאתר הערבית, תלמדו, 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 והכי טוב לבוא ולהיצמד לאיזשהו מנטור שעשה. אבל להיצמד למנטור זה קשה, כי הזמן של המנטור מאוד יקר, כי כן. למזלנו אנחנו עובדים באמת עם כאלה שנותנים, זה הרבה מעבר לכסף. טל וניר ודני ואור וכולי, זה הרבה מעבר, אחרת הם לא היו עושים את התוכניות מנטורינג האלה בשביל הגרושים האלה. אבל תצמדו למישהו ללמוד. שכבר עשה, ללמוד ולהיצמד למישהו שכבר עשה את הטעויות, שיעביר אתכם את זה, ומומלץ באיזושהי קבוצה, בגלל זה נגיד התוכנית מנטור מיינד שלנו, קבוצה של 5, אתם לא יודעים איזה שותפויות נוצרו שם, אנשים מקצוות שונים, שפתאום התחברו, ואמרו בואו נפעל ביחד, אוקיי, אתם כבר לא לבד, כן. להיות לבד זה הדבר הכי קשה, להיות לבד מול העולם. זה כבר קשרים. וקשרים, כן, וכל כך הרבה אנשים אמרו לי, שעצם זה שהם הצטרפו לפורום, אני, שאני התחלתי לפני, לא יודע, 13-14 שנה, לא היה את הדבר הזה, לא היה לי כל כך עם מי להתייעץ. שאלתי את המרצה, מזל שלפחות היה קורס, אוקיי? אבל, או את הכיתה. עכשיו תחשב, כל דבר שאתם לא יודעים, אתם בשנייה מעלים שאלה, ואתם מקבלים מהצוות הכל כך נהדר של הפורום, תשובות. ואם אתם רוצים תשובות יותר ממוקדות, אתם מצטרפים לקורס, יש לכם קבוצה סגורה של הקורס, קבוצה סגורה של המנטור. אין היום תירוץ לא לבוא ולעשות, ומי שרוצה ללמוד, ובאתר, במנוי הלימודי שלנו, יש כל כך הרבה חומרים, כל ההרצאות שלנו, עשרות הרצאות ורעיונות. מי שבאמת רוצה ללמוד, בדולר ליום. מי שאין לו דולר, אני לא יודע מה זה. כאילו, המנוי באתר של החומרים. אתם יכולים להתחיל ללמוד בחינם, בדולר, ב-600, ב-3,000. זהו. יותר מזה אין. יותר מזה זה כבר לא אצלנו, כן. אז לתמצות אתה אומר, דבר ראשון ידע, ולא חסר מאיפה להשיג ידע, גם במחירים שהם מאוד מאוד אטרקטיביים. יוטיוב, הערוץ שלך מצוין, בגלל זה אני מתראיין אליו, תעקבו אחרי גל שפירה, רעיונות נהדרים, ידע, כן, יש הרבה ידע נהדר בחינם. ואז אתה אומר לבנות קשרים, ואם קודם כל אתה בונה ידע, אתה בונה את הקשרים, תוך כדי שאתה בונה את הידע, והאון יגיע בהמשך, זה מה שאתה אומר. נדלן זה אנשים, אנשים חושבים שנדלן זה בלוקים. נדלן זה קודם כל אנשים, אוקיי, מי שאתה מכיר ומה שאתה מכיר.
יש אנשים שאני כל כך שמח שיצא לי להכיר, גם חברי פורום וכולי, שבלי הפורום הזה, לא היה יוצא לי לשבת. אנשים שיושבים על נכסים, יש לי חברים שיש להם עשרות בניינים, אתה יודע, שאני קטונתי, אני לא מתלונן על מה שיש לי, אבל קטונתי, אתה יודע, יושבים על קרנות של עשרות ומאות מיליונים, שיצא לי להכיר את אותם דרך הפורום, או דרך העסקאות של האנליסטים שלנו, או דרך החברת מימון, נדלן קפיטל גרופ וכו'. אנשים מדהימים שתפתחו לעצמכם, אני בטוח שגם לך עם הערוץ הזה, שאתה קמת בוקר אחד, ולא יודע מה הביא אותך, ליצור כזה ערוץ נהדר, ולהשקיע, ולרעיין, ולחתוך, ואני יודע מה זה, אתה יודע, הווידאו, אם דיברנו על זה, ולערוך, והכל, ולהשקיע כל כך הרבה, אני בטוח שאתה יודע, יצא לך להכיר, אותי, את טל, לא יודע, את הרבה מאוד יזמים, ולחשוף אותך לקהילה. אז פשוט ככה, תצאו מאזור הנוחות, ותתחילו להתערבב. תתחילו להתערבב בקהילה, ועוד פעם, שיחת ייעוץ איתי, חינם. תכנסו לאתר forumnadlanusa.com. שזה אגב, כאילו פרייסלס, זה לא יומן כאילו שזה אשכרה איכשהו, אתה יודע, נגיש לקבל שיחה כזאת איתך בחינם. אני, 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 אני תמיד רוצה לשמור את עצמי בקהילה, אתה יודע, אני לא רוצה להגיע למצב שאני לא נגיש, אתה יודע, כמובן יש לי את הזמן שלי, לוחות זמנים, בגלל זה גם הזימון, זה רבע שעה, הכל ממוחשב, בוחרים זמן לפי היומן שלי, זה מכניס לי את זה אוטומטית ליומן, אבל בהחלט יש שיחות של הרבע שעה שיתארכו גם לשעה, כי אנשים צריכים עזרה, ואני תמיד שמח לעזור, וכל הדברים שאנחנו עושים נבנו בשביל שנוכל לתת פתרונות לאנשים שמחפשים עזרה. אוקיי, שאומרים, אני רוצה ליווי, אבל זה יקר. אני רוצה זה, אבל זה יקר. ואני לא חושב שהיה מישהו אחד שהמחיר בסופו של דבר, אתה יודע, מי שזה היה בעיה של המחיר, מצאנו פתרונות, וגם נתנו בחינם, ועשינו מה שאפשר, בשביל שבן אדם שבאמת רוצה לקפוץ למים ולעשות, שלא יהיה מצב שהוא שלא יהיה ניתן לעזור לו. אנשים רצו תשלומים, רצו לנסות בחינם, רצו זה, מה שרצו, אתה יודע, הכסף זה לא המניע פה. הדברים האלה עולים כסף, יש לנו אנשים שמקבלים, שזה המחיה שלהם, שהם חיים מזה, הטכנולוגיות וכו', אבל לחלוטין זה קודם כל לעזור לקהילה. וכל הרעיונות האלה נבנו מהצרכים של הקהילה. כלל או כללי זהב שלך בעסקים ונדלן. דבר ראשון, התמדה. קל מאוד להישבר. אני יכול להגיד, סתם דוגמה, אותו דירה בבת ים. חצי שנה לא מצאתי את מה שחיפשתי, אוקיי? גם להיות מדויק, אוקיי? אני מאוד מאוד מדויק. ידעתי מה אני מחפש, המספרים היו צריכים לעבוד. אם המספרים לא עובדים, אני לא קונה. אבל מצד שני ידעתי, ליאור, כבר השקעת חצי שנה עבודה, כל יום, 4-5 שעות, 4-5 דירות. אם בסופו של דבר לא תמצא את מה שחיפשת, זרקת חצי שנה לזבל, אוקיי? וזה כל הזמן מה שיש לי. אז אני לא נותן לעצמי לוותר. אני לא נותן לעצמי לעצור עד שלא הגעתי למטרה, והרבה פעמים הדרך עד למטרה מאוד קשה, אוקיי? זה לילות בלי שינה, ולנתח, ומי שמנתח עסקאות, וללמוד אזור, ללמוד אזור חדש מהאונליין, לפני שאני הולך ורואה את האזור פיזית, אני קודם כל חצי שנה, חצי שנה של לימוד, לומד את האזור ברמה, כמו שאמרתי, שכל הנכסים וכל הבניינים וכל זה, זה מאוד מאוד קשה. אוקיי, זה ממש לא קל, אבל בשביל להגיע לתוצאות מצוינות, כמו שציינתי בתוצאות שהגענו, זה לא במקרה. אנשים אומרים, אה, היה לך מזל. זה לא מזל. זה ברגע שאתה מכיר את כל השוק, ניתחת את כל השוק ובא לך, הרי מתי עושים את הרווח בעסקת נדלן? ברכישה. בקנייה. אוקיי, אם נכס שווה מיליון, קנית אותו ב-700, הרווחת 300 אלף דולר. איך תדע ששווה 700? השיטה שלי, תכיר את כל השוק. אוקיי, ברגע שאתה מכיר את הכל, אין הפתעות, אתה יודע בדיוק את המספרים, אתה יודע זה. ובנוסף, זה במיקרו, תכיר זה. במקרו, השוק, הטרנדים, אזורי תעסוקה,
אני יודע שמה לדוגמה, פוקסקון באים ומייצרים 14,000 מקומות עבודה בוויסקונסין, אוקיי? אז תבין את הטרנדים, תבין לאיפה, אני הראשון שדיברתי, עוד לפני הפורום, בהתחלה שהתחיל הפורום על ה-HQ2 של אמזון, במשך שנתיים תחנתי, אנשים עוד לא ידעו בכלל מה זה, אמרתי להם, שמעו, תעקבו על איפה שאמזון הולכים לפתוח את המרכז הבא, ועשינו אחד מההרצאות שלנו, היה גם על כל הנושא של השקעות, של איפה שאמזון הולכים, כל הזמן להכיר את הטרנדים, ולא לוותר. אף פעם, לא להרים ידיים, אנשים שמחפשים, שחושבים נדלן, כולם רוצים השקעה פסיבית, מה שנקרא, הכנסה פסיבית. הכנסה פסיבית זה פיקציה. זה, מי שלא מבין שבוילר יכול להתקלקל, או שגג יכול לדלוף, או ששירותים יכולים לדלוף, או שעסקה שעבדת עליה כל כך פתאום יכולה להתפקשש וכו'. התמורה בסופו של דבר, של העסקאות שעשיתי, כל עסקה שעשיתי, נכנסתי אליה אחרי המון המון ניתוח, ואני שמח להגיד שלא היה עסקה, זה לא שאני איזה פנומנן או קורא עתידות, אני פשוט לא אני סיננתי הרבה, יכולתי לעשות פי 10 עסקאות, אבל סיננתי כל עסקה בצורה כזאת, שאני מרוויח בקנייה, ושאני מכיר את כל השוק, לא משנה באיזה שוק הייתי, יש אנשים שנכנסים לשוק ואחרי שבוע קונים, אני אישית לא כזה, אני יודע שיש אנשים שיחלקו עליי, שעובדים עם תחושות בטן, אני לא מאמין, במיוחד אם אני עובד עם כספים של משקיעים, אם זה כסף שלי, סיכנתי את הכסף שלי, כסף של משקיע זה קדוש, אני לא יכניס אותו למקום שאני בעצמי לא שם, ובכל העסקאות שנכנסתי עד עכשיו, אני שמתי פיזית, מעבר לזה שאני גם מביא את המימון, גם שמתי תחום די משמעותי בתוך העסקה, אתה יודע, put your money where your mouth is, כאילו, אז זה גם, אתה יודע, איך שאני מסתכל על עסקאות. אז התמדה וההבנה מעמיקה. התמדה, דיוק, לא לוותר, כן. מדהים. אז עכשיו, אחרי כל הרעיון הזה, אתה מרגיש לא נעים לשאול את השאלה, איפה אפשר למצוא אותך, ואיך אפשר ליצור אותך. אוקיי, בשמחה. אוקיי, טוב. שזה ידוע. דבר ראשון, בפייסבוק, ליאור לוסטיג, כל אחד יכול לפנות, אני עונה למסנג'רים כל היום, למרות שאני משתדל שאנשים יקבעו שיחה דרך האתר, forumnadlan.usa.com, בדרכים הטכנולוגיים, כי ברגע שזה היה פורום של 1,000 זה משהו אחד, ברגע שזה כבר 7,200, ובאתר עוד 30,000, אני משתדל להיות נגיש, אבל זה הולך ונהיה יותר קשה, אז תעשו לי טובה, תפנו בדרכים הטכנולוגיות ולא לקפוץ במסנג'ר, אבל גם לזה אני עונה, ואנשים מזה. המייל מאוד פשוט, אני עונה לכולם, אולי קצת באיחור, עונה לכולם, support, support, strudel, forumnadlanusa.com, במייל, טלפון, יש גם אמריקאי זה באתר, ויש טלפון ישראלי, 072-25-77-374, אני אחזור, 072-25-77-374, זה לא עולה לכם כלום, כי זה שיחה מקומית בזק בישראל, אתם מתקשרים, זה מצלצל אליי, עוד פעם, אני מעריך לא שיחות פופ-אפ, לנסות, באתר יש ייעוץ חינם, אתם לוחצים, הולכים לאתר, בתפריט, תבחרו לכם זמן, ובשמחה אני אדבר עם כל אחד ואחד ממכם, מעדיף, אם זה חיים ומוות, תתקשרו, תקפצו במסנג'ר, אבל כמו שאתם ראיתם בוודאי, אני אוהב את זה, אבל החיים שלי מאוד, הרבה מאוד פרויקטים, מאוד עמוסים, אני חייב לנהל זמן נכון, זה עוד טיפ, דרך אגב, ניהול זמן. כן. ויש לי, יש לי תוכנה של ניהול פרויקטים, אתה יודע, יש לי רעיונות, אולי 10 שנים קדימה, שזה פשוט נכנס, כל אתה יודע, אתה מתקלח רעיון, הולך לישון, קם, אתה מכיר את זה? מי שיזם, נכנס לישון, קם 5 פעמים, יש לך רעיון, כותב, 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 כותב. אתה יודע איך קוראים לזה ליאור? קוראים לזה יזמים שטובעים בתוך הזדמנויות. אין סוף רעיונות, אני משתדל לא לפספס כלום, אני מתנצל, היה היום היה השבוע איזה יזם ששלח לי איזשהו משהו, שיתוף פעולה, רעיון,
אמרתי לו, שמע, אני אחזור בזמנך, בזמן, אתה יודע, זה נכנס אצלי במקום רביעי, כי יש לי גם פרויקטים שיש להם תאריך תפוגה, אתה יודע. יש דברים שאין תאריך תפוגה, שאפשר לעשות גם עוד שבוע, עוד שבועיים, לא יקרה כלום. אוקיי, איזשהו שיתוף פעולה. יש דברים שאתה חייב להגיע, לענות בזמן מסוים, בתאריך מסוים אחרת, אתה יודע, איזו עסקה או דברים כאלה. כן. אז אני רוצה להתנצל, הוא בטח יצפה ברעיון הזה, אני מתנצל, אם לא עניתי יותר מהר, הוא פנה אליי איזה 5 פעמים, של מה קורה, מה קורה, מה קורה, מה קורה, אני לא שוכח אף אחד, זה נמצא אצלי בתוכנה של הניהול זמן, ויש סדרי עדיפויות, אני מאוד מתנצל, הרבה דברים יוצאים החוצה, יש לי גורמים, אתה יודע, גם באודו וגם בישראל וגם בזה, עושים כל מיני פעילויות, חיתוכי וידאו, או ניהול של המערכת, ניהול לקוחות שלנו, מה שאפשר לעשות אוטומציה, זה גם עוד טיפ, מה שאפשר לעשות אוטומציה, הולך לאוטומציה. אוקיי, אני, אתה יודע, מה שאפשר לעשות באופן אוטומטי, בלי מגע יד אדם, כמו הנדלן קפיטל, נדלן קפיטל גרופ, מילאתם טופס, בום, אוטומטי הולך, זה כמה שיותר אוטומציה, ועדיין יש שם כל מיני תהליכים שצריך אנשים שיעשו. אז אני בהתחלה בונה קונספט, אני עשיתי את זה, ואחר כך אני תוחר את האנשים המתאימים, שהם יבואו ויתפעלו את הדברים, ואני כל הזמן עושה טוויקינג. אוקיי, אני הרעיונות שלי זה כל הזמן איך לשפר את התהליך. היום היה לנו שיחה לפניך, אמרתי לך, כל יום רביעי עם מנהלי תיקי לקוחות, ועלה רעיון, סתם דוגמה, שלקוח שבא ומתחיל הלוואה, הוא לא יודע את כל העלויות מראש שהולכים להיות לו. אז עכשיו אנחנו, זה פרויקט צד שאנחנו עושים, שמי שכבר מתחיל את ההלוואה, ידע עלויות underwriting וניירת והכל וזה, זה, אתה יודע, זה עלה היום מהשיחה, אז זה עוד פרויקט ש, אתה יודע, כל הזמן יש את הדברים האלה, אתה יודע, איך להתייעל, כל הזמן להתייעל ולשפר את התהליכים. ככה זה ביזנס, לגמרי. טוב, ליאור, תודה רבה לך על הרעיון, היה נהדר, המון השפעה לשאוב ממך, אתה יודע, גם מהתעוזה, גם מה... מההתמדה, מהגישה, באמת, באמת הרבה מאוד לשאוב. אני יודע בוודאות שאני אראה את הסרטון הזה שוב. את כל הלינקים והאתרים והמספרים הרלוונטיים אני אצרף למטה בתגובות או למעלה בתיאור, תלוי איפה... תודה רבה. תודה רבה לך. אם נהנתם, למדתם, השכלתם, לקחתם השראה מהסרטון הזה או מכל סרטון אחר שעשינו בעבר, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון בשביל לעזור לערוץ, ואל תשכחו לעשות מנוי לערוץ בשביל לא לפספס סרטונים כאלה שאנחנו הולכים להוציא בעתיד. לכל השאלות בתגובות למטה, ושיהיה בהצלחה.